שלום, מדבר עמי שטילמן. אני רוצה להראות לכם היום מפוח BR-700, מפוח חדש של חברת סטיל. אני אעבור איתכם עליו, מפוח מאוד מאוד חזק, 64.8 סמ"ק, כמעט 65 סמ"ק, 10 קילוגרם, מפוח גב מעולה. המפוח הזה, היתרון שלו זה הרצועות גב המיוחדות שלו, רצועות נסיעה לכתפיים והחגורת בטן. מאוד מאוד נוח לעבוד איתו, מפוח מאוד מאוד חזק. זאת ידית השליטה של המפוח של הגז שלו, היא ניתנת להזזה קדימה ואחורה לפי הצורך, לפי המפעיל. הצינור הזה משתחרר ומתארך ונכנס לפי המידה שרוצים לעבוד איתה. בידית הזאת, זאת ידית עם גז קבוע, לוחצים על הידי גז, מעלים את זה למעלה, זה גז קבוע, מורידים למטה, זה שליטה בידי גז, מורידים למטה, זה המדומם.